הלכנו לרכבת, הייתה לי מזוודה אחד. אמא הייתה צריכה להתפרד. אני בכלל לא יכולתי לתאר שאני לא אראה את אמא יותר. ואז באה הקבוצה של נועה, כולם היו במצב שלי. כולם לא ידעו מה הם ההורים. כל אחד עבד. הייתה לנו מפעל של דברי עץ, צעצועים או דברי נוי. מכרנו את הדברים האלה לכל בועים, לחנויות. התחלנו בקטן, לפעמים היה כל כך, קיבלנו כל כך הרבה הזמנות שעבדנו גם כן בלילה. זה עשינו בשביל חג המולד, עם נרות. הייתי עובדת פשוטה במפעל. הבחור הזה היה אחד שעשה את הדוגמאות, והכסף הכל הלך לקופה אחת, גרנו כמו בקיבוץ. בהצגה זה היו תמונות מההיסטוריה של עם ישראל. סצנה אחת היה עם ישראל במצרים. עבדים היינו, היהודים במחנות, אחרי גדר תיל, והיה נאצי שעמד אחורה עם השוט. וזה תפס אותי חזק.